Más o menos. לא רק מזכירה, היא גם חותרת וגם נחמדה. נאווה היא לא רק מזכירה, הוא דפוק, אבל בואו נודה בזה, היא בעיקר מזכירה. מזכירה, אתה מעליב אותה, היא יום הולדת שלה, הלו, צודק, היא מזכירה בת 29. לא, כן, 29, דופק את הראש בקייק. זאתי לא מזכירה בת 30. מזכירה בת 30. אתה רוצה להגיד על נאווה במלאת לה עוד שנה להזדקנות. אין גלים. אין גלים. אין גלים. יפה, אין גלים. יואב, מספר מילים ליום הולדת של נאווה. מזל טוב נאווה. רגע, רגע. עד 120, הרבה בריאות ואושר, הרבה שעות חתירה. אוהבים אותך. חיבור. כל השנה. כל השנה אמר לי הוא רוצה להרים אותה, הצליח. כן, כן, נא לראות את הפרצור. רגע, רגע, רגע. מה את אומרת? זה לא מגיע לאינטרנט, נכון. מה, לא מגיע? דברי אליי, דברי אליי. נו? ואני מפגרת. ו? אני בת 9 היום. מה את אומרת? חבל לך על הזמן. אם אני רואה שזה מגיע לאינטרנט, חבל לך על הזמן. איך, איך? ככה? הלך עליך. איך, איך? הלך עליך. אוקיי. נרוש, חיבוקים ונשיקות. מזל טוב. את נכנסתי ללב ואני מתה עלייך. שיהיה לך המון המון מזל טוב והרבה שנים יפות ובריאות ומאושרות בעיקר, ושנהיה ביחד עוד הרבה זמן. נשיקות. נרוש, המון המון מזל טוב. אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך, אני מאחלת לך אחלה שנה, את מקסימה, וכיף, כיף להיות איתך, וסבני. מזל טוב, רגע, עשי אותי. אני יכולה להעיר, אני אוהבת אותך בהצלחה, שמזכיר לראות אותך רקדנית פלמנקו, ככה, בסופוות בכל העולם. מה? זהו. מה שרתי? יאללה, יאללה, הפתעה. תיקום פלס מוצ'ו זמן, תתקרם עוד מוצ'ו. תודה טוב לנאווה, כיף להיות איתך תמיד. עד מהווה. יאה. נדבר בשמן. נאווה, אני אור, הבת של נאפי ומוניקה, אני רוצה לאחל לך שתאכלי הרבה גזר. ביי. היי נאווה. מזל טוב. ושיהיה לך מה שאת רוצה. יאללה, ביי מכל החבר'ה.